איש אי ריבו. אהלן אהלן, לכל מי שצופר בנו. נכון, ומה ש... אנחנו פה בקוזרמל. קוזרמל, אנחנו באי בודד ויש את איש אי ריבו. הולך להיות פה הופעה שהגענו עם הרב דודי קפין היקר והצדי. מתרגשים בטירוף, זה בעצם המופע שחותן לנו את המימונה. זהו, סתיו איתנו, מקווה שתהנו. זה היה איש אי ריבו והוא עכשיו עולה לבמה.